בוקר טוב עידו ולצופים. כן, אנחנו אחרי עוד ערב של מלחמה אצלנו כאן במועצה האזורית במרום הגליל. מתח כבד שנורה לאזור צפת וביריה ברבע שבע בערב. אותי אישית זה תפס במהלך טקס יום של בית ספר יסודי. כמובן היו אזעקות רבות בכמה יישובים אצלנו במרום הגליל, יישובים שלא פונו וחיים את המלחמה במלוא העוצמה. ושוב פעם אני אומר, נס גדול מאוד ביישוב ביריה, מתברר שזו פגיעה ישירה בבית שבו ממש חגגו דקות לפני המשפחה את טקס החלקה, ממש נס. ביקרתי בזירת הארס, אני מכיר את רוב תושבי מרום הגליל, מדובר במשפחה מקסימה ביותר, פגשתי אותם, אתה יודע, מבועלים, עמומים, וכמובן מודים להשם על הנס שאירע להם. ממש. מי שביקר אגב בזירה וראה את הארס הכבד ואת המיקום של הפגיעה, מבין שבקלי קלות, עניין של 5 מטרים, היה כאן אסון כבד מאוד עם נפגעים, ואני לא יכול שלא לטעות אם חלילה, חלילה זה היה קורה, מה הייתה הממשלה אמורה לצהל לעשות עם אירוע, מה בעצם הברומטר, יארגו פה עוד 10, 10 או 20 אנשים, ואז יגידו, אוקיי, אנחנו מפה נתחיל לפעול. ואני אומר שוב, רק נס באמת מנע פה, ואני מאוד מקווה, מבחינתי צריכה להיות הנחיה לצהל כעת, לפעול ולא להשאיר אבן על אבן כאן, בכל המרחב חיזבאללה פוגע ומסכן כאן את תושבי הצפון. ממש, ממש ככה, זה באמת המציאות הזאת בלתי נסבלת ולא יכולה להימשך. כמובן, בימים האחרונים גוברות הערכות שישראל אולי כן נערכת לתקיפה בדרום לבנון. זה משהו שאתם מרגישים, משהו שמישהו דיבר איתכם להיערך למצב כזה? תראה, את השיח הזה עידו, אנחנו שומעים במהלך כל 9 חודשים, שעון החול עוזל, אנחנו לקראת, שוב פעם חוזרים למצות את ההסדר המדיני, וחוזר חלילה, אבל בינתיים מה שקורה כאן, כמו שציינתי, מלחמה על כל המשתמע, ואתה יודע, עוד קודם, לפני האירוע אתמול, היה סוג של כאלה ימים שקטים, וקרוע, אתה יודע, מין שתיקה רועמת שמצביעה, אני חושב, על אחת הבעיות שיש כאן בעיניי. אנחנו חשבנו שאחרי 7 באוקטובר כל הקונספציות קרסו, ואנחנו מה שנקרא מגיעים קצת עם יותר ענווה לפענוח סיטואציות, כדי שלא יקרה בצפון חלילה מה שקרה בדרום. אבל אני רואה שבכמה, אתה יודע, החודשים האחרונים מתבססת עוד פעם תפיסה, אפשר לומר אפילו איזושהי קונספציה חדשה, שמתקיימת אותה משוואה עם חיזבאללה, שאנחנו כביכול מבינים את הכוונות של האויב, כך שהוא מגיב, אנחנו מגיבים, או שיש איזה סוג של הסדר מדיני, כמו שאנחנו שומעים, שהוא סוג של, הייתי קורא לזה אפילו סוג של החלה מוסווה. קונספציה שסבורים שאלו הכללים, ואני באמת לא מתיימר להמליץ, לא לאף גורם, אבל תרשה לי באמת לשים פה איזשהו סימן שאלה, אפילו אולי סימן קריאה. ההנחה שאנחנו מבינים את החיזבאללה היא הנחה מבחינתי מסוכנת מאוד. אתה יודע, אולי בעצם כל המזרחנים שאנחנו שומעים אותם, אולי הם צודקים. אולי אנחנו עם השיח של ההסדר המדיני ששמענו אתמול, או שוב פעם לנסות למצות את זה, אנחנו מדברים איתם מערבית שהם דוברי אסלאם. ואם למישהו היה ספק שהם לא דוברי מערבית, אז אני חושב שמה שקרה ב-7 באוקטובר מסביר היטב. ואני מאוד מקווה שמישהו יבין שהשפה פה היא אחרת, וצריך להגיע פה להכרעה מאוד ברורה כאן בצפון. מעבר לסוגיות האחרות, אתה מבין, שוב, אני מדבר על החוסן של האוכלוסייה. כן, אז בהחלט אני מסכים איתך שמאז השבעה באוקטובר, מה שאנחנו יודעים בוודאות זה שאנחנו לא יודעים ולא מכירים מספיק את האויבים שלנו מכל החזיתות, ואתה אומר אין ברירה אלא לצאת לאותה מלחמת מנע, להרחיק את האיום של חיזבאללה מקו הגבול הישראלי, ואני מניח שאתמול יצא לך לראות את אותו שער ממומן בעיתון ידיעות אחרונות, אנחנו מיד רואים אותו על המסך, שמדבר ומזהיר מפני החשש הכבד ממלחמה בצפון שתגבה עשרות אלפים, אנחנו רואים את זה עכשיו, מספר ההרוגים מגיע ל-15,000, נזכיר כל זה שער ממומן אתמול בידיעות, מה דעתך כשאתה רואה את הדבר הזה? אגב, זה בדיוק מה שאמרתי קודם, זה אותו סוג של, אוקיי,
הניסיון הזה להלך אימים ולהפתיע. אגב, גם בזירה הדרומית היו את אותם חששות, ויכול להיות שגם בשישי לאוקטובר, עד השישי לאוקטובר, זו הייתה אותה תפיסה. בואו, אנחנו ניכנס לעזה ולא נפעל, אנחנו, והנה, קיבלנו את השביעי לאוקטובר. שוב, נמצא פה מאחורי כאן הקו הגבול לצפון, אויב רב אמר, אנחנו יודעים למה הוא מתכנן, מבינים מה היכולות שלו ולמה, אגב, הוא גם לא הראה את קצה היכולות שלו, ואם לא נפעל עכשיו ולא נפגע ביכולות שלו ולא נרחיק אותו, השביעי של אוקטובר הבא יהיה כאן מעבר לפינה. וכל הניסיון הזה בסופו של דבר, אוקיי, להלך אימים, אז מה, זה ירחיק אותנו, אז מה, נמשיך עוד חודש, עוד שנה, אנחנו כן מוכנים, עוד שנה נוכל כן לפעול, ואני אומר בצורה חיבורה, עידו, לא תהיה שום אפשרות להחזיר את התושבים חזרה לצפון, ללא הכרעה כאן בצפון. ועם ישראל והצבא, אנחנו סומכים עליו, הוא יכול לפעול, ואתה יודע מה, גם בשתי חזיתות, אבל צריך לקבל הכרעה ולהתחיל להתקדם למהלך הזה. כן, אנחנו שומעים במהלך החודשי המלחמה הרבה ראשי רשויות בצפון שמוכים על כך שראשי המדינה, בכירי המדינה, לא באים לבקר, להתעניין במצבם. השבוע ראינו גם ביקור נשיאותי של הנשיא הרצוג שמגיע, וגם לן אצלכם בצפון, גם ראש הממשלה עולה לביקור. אתה מרגיש שמשהו השתנה בעניין הזה? תראה, בסך הכל אני יכול לומר לך, בפעם האחרונה, אחרי חג השבועות, היה פה אירוע מאוד עצים כאן במרום הגליל, התקשר אליי ראש הממשלה לשמוע מה קורה, לשמוע על הצרכים. אני לא יכול לומר שאין את השיח, אני חושב שזה גם נכון שבתחילת המלחמה פחות פגשנו את הממשלה, אבל בעיקר בחודשים האחרונים יותר ויותר שרים כן מגיעים פה ושומעים, אבל אני עדיין אומר שוב, זה עדיין לא המענה. בסופו של דבר יש עדיין מה להשתפר ברמת ההתנהלות, אבל אי אפשר לומר שאין שיח, נעשים מהלכים, אבל זה עדיין רחוק מכן לתת את המענה כאן. אני אומר, יש אגב איזשהו מושג שנקרא agility, אתה יודע, הגמישות, כן. שהשלטון המקומי יודע לפעול בגמישות בכל מיני צרכים משתנים. לצערי, הממשלה אולי לא תלוי בה, אולי ביותר קדים, הכל מתנהל יותר מדי בסוג של שגרה, סוג של קריטריונים, וצריכים להבין שאנחנו בעיתות חירום, וצריך לתת מענים. בעיקר שאני מדבר על פערי המיגון המשמעותיים. אגב, בביריה, אותה משפחה ללא מיגון, גם לא היה לה מיגון בסביבה. ננסה לחשוב, לו באמת חלילה הייתה פגיעה, איפה אנחנו היינו יודעים היום. כן, אז אלו הדברים. עמית סופר, ראש המועצה האזורית מרום הגליל, תודה רבה לך ששוחחת איתנו, ובשורות טובות כמובן. תודה רבה. תודה.